שתי נקודות מבט. יש הרבה, בוא ניתן נקודת מבט. בעיקרון, נגיד שבן אדם מסתכל החוצה, בסדר? על האנשים. עכשיו בוא נגיד, אנחנו עושים נגיד, בוא נגדיר את זה כשאלה. האם השכל של מה שאני מסביר, האם הוא יכול לקדם את הבן אדם? יכול לעזור לבן אדם או לא? במשהו, לא משנה במה, במשהו בכם. עכשיו יש נקודת מבט שהוא לא יכול לעזור לך בשום דבר, שכל מה שאני מסביר לא יכול לעזור לך בשום דבר בעולם. שלמרות שזה עצמו, אם תביני מה זה אומר, לא יכול לעזור לי בשום דבר, למה הוא לא יכול לעזור לי בשום דבר? זה עצמו איזה מאוד גדולה. אבל יש נקודת מבט אחרת שאומרת, זה הדבר היחיד שיכול לעזור לך. מה הפשר העניין? אז בוא נסביר ככה. השכל הזה, בקצה שלו, בטופ לבל שלו, הוא אמור לחשוב שאת מושלם, כאילו בסוף, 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 את מושלמת איך שאת. זאת אומרת, שאם היית אומרת לי, נגיד אליעד, אני עכשיו, מה שאתה רוצה שאני אחשוב, אין אני חושבת. מה לחשוב? ואת מה את רוצה שאני אחשוב? שמה שעכשיו זה מושלם. זה איך שזה, as is, אל תשני, אל תגיע, אל תעשי כלום. מה, כאילו, אין מה לשנות תכלס. אין מה לשנות תכלס, כי לא, כי אין פה שום חיסרון. זה בסדר שיש טוב, זה בסדר שיש רע. כל המינונים טובים באותו מידה. מה זה משנה המינון? יש יותר, פחות רע, פחות טוב, מה זה משנה? זה לא משנה. עכשיו, הפרספקטיבה הזאת, אין למי לעזור. כאילו, זה הכל שווה, אז אין למי לעזור. עכשיו, ומהפרספקטיבה הזאת, שאין למי לעזור, כי זה הכל שווה, גם אי אפשר לעזור. כי איך אתה יכול לעזור? אתה רק מקלקל לו. הוא במושלם. עכשיו, כל מה שתגיד לו, שיקרת אותו. הוא כבר במושלם. מה אתה רוצה ממנו? מה תסביר לו? הוא בא אליך עם שאלה. עכשיו, כל תשובה שלא תיתן לו, אולי אפילו שיקרת אותו. כי אתה חושב שהבעיה שלו מושלמת. למה לפתור אותה? נגיד שמישהו אומר, יש לי חרדה. נו, אז מה הבעיה? אז יש לך חרדה? מה הבעיה בזה? עכשיו, כל תשובה שלא תיתן לו, בעצם שיקרת אותו, כי גרמת לו לחשוב שיש לו בעיה. עכשיו, הרעיון הוא שמהצד שאומר שהכל מושלם, נגיד, אז מהצד הזה אני, נגיד, לא יכול לעזור לאף אחד בשום דבר. עכשיו, בוא אני אחדד את זה יותר, נגיד שנעשה את ההשוואה. נגיד, יש בן אדם, נגיד שהוא מתעסק בלייצר לחם, יש בן אדם שמתעסק בלמכור טיסות לחו"ל, לא יודע מה מתעסק. הוא לפחות, בתפיסה שלו, הוא חושב שהוא יכול לעזור למישהו במשהו, כי הוא רואה צורך. והוא אומר, הנה, הוא רוצה לאכול, אני אתן לו מזון. הנה, שיניתי לו את המציאות לטובה, ביחס בתפיסה של זה שנותן. אבל אם אתה כבן אדם, כמורה במרכאות, כבן אדם, זה לא משנה. אם אתה רואה שאתה חושב שהוא בסדר איך שהוא, אז במה אתה יכול לעזור לו? אתה לא יכול לעזור לו בכלום. נכון? זה כאילו אתה, יש לך 0% יכולת לעזור לו. עכשיו לא, כשאתה לא יכול לעזור לו, אתה גם חושב שאתה תזיק לו בכלל. למרות שמצד שני, גם זה שתזיק לו זה מושלם. נכון שזה מושלם, אם זה מושלם איכשהו, זה גם מושלם שתגיד לו מה שאתה רוצה, ואם זה זיק לו, שתזיק לו, אז מה? ובצד נוסף, גם אם הוא יבין שאין במה לעזור לו, זה העזרה הכי גדולה. כי למה אני חושב שאני לא יכול לעזור לך, נגיד, מהצד שאני חושב שאני לא יכול לעזור לך? למה אני חושב שאני לא יכול לעזור לך? כי אני חושב, כי המצב שלך הוא בסדר איך שהוא, במה אני יכול לעזור לך? כאילו, אני חושב שזה מה שאת רוצה, זה בסדר. לא שאני מה תגיד, זה בסדר. אז במה אני אעזור לך? עכשיו, אבל עד רבה, זאת העזרה. שתביני שאין במה לעזור לך. אבל למה גם זה לא נכון? כי גם זה שאת לא מבינה שאין במה לעזור לך, גם זה מושלם. גם זה שאת חושבת שצריך לעזור לך, גם זה מושלם. איך שהוא זה בסדר. עכשיו, אז יש... עכשיו, זאת אומרת שיש לה נקודת מבט שאני אומר לעצמי, נגיד, הוא יודע לעשות משהו. אבל אתה אומר, אני דוגמה, מה אני יודע? לא יודע לעשות שום דבר. כי בסופו של תהליך, זה לא, אתה לא מביא את הבן אדם למצב מוגדר. זה לא שאתה אומר, אוקיי, ובסוף תהיה מוגדר X. כי אם בסוף התהליך הייתי מביא את הבן אדם למצב מוגדר, אז אתה אומר, טוב, הנה, מההגדרה X, העברנו אותו להגדרה Y. אבל בסוף הוא לא מגיע למצב מוגדר, בסוף הוא מגיע למצב הכי לא מוגדר. מצב, וגם זה לא מוגדר, זאת אומרת, זה לא שאנחנו מגדירים, ובסוף אתה חייב להיות רק לא מוגדר. כי אם היינו מגדירים רק לא מוגדר, אז זהו, אז תביא אותו למצב הרק לא מוגדר. אבל זה לא נכון, כי בסוף זה כל כך לא מוגדר, שכל מה שאתה רוצה, שגם המוגדר שלך עכשיו הוא טוב איכשהו. אז מהצד הזה, אם הכל שווה לגמרי,
אז בעצם אי אפשר לעזור לאף אחד בשום דבר. לא צריך הרבה. לא צריך. גם נכון, לא צריך, לא צריך, אין מה לעזור, אין למי לעזור, אין איזה קשר לעזור. אבל אז, אבל מה שקורה זה שמתוך האחדות הזאת, מתוך זה עכשיו יש את ההיפוך. כי בתוך המקום שאומר שהכל מושלם איכשהו, בתוך זה אחת מהשלמויות אומרת שצריך לשנות. יש צורה שאומרת הכל מושלם ולכן לא נשנה, ויש צורה שאומרת הכל מושלם ולכן כן נשנה, ושתי מושלמות. יש שלמות, הכל מושלם, הכל שווה. הכל שלם, מושלם פירושו שלם. זה בדיקת הרנות. מושלם, זה אומר לך לקפות שמה. מושלם פירושו שלם. מה זאת אומרת שלם? שלם פירושו שבשום דבר אין חיסרון. אתה רוצה להגיד שצריך לשנות, זה מושלם. פירושו, אין בזה חיסרון. אתה רוצה להגיד שלא צריך לשנות, זה מושלם, אין בזה חיסרון. שני מושלמים. אתה רוצה להגיד שזה לא מושלם, גם זה מושלם. גם בזה לא חיסרון. אתה רוצה להגיד זה רק מושלם, גם זה מושלם. אתה רוצה להגיד זה רק לא מושלם, מה שאתה רוצה זה מושלם. עכשיו, אבל, אז עוד פעם, אז מה שאני אומר, אז מהצד שהכל, אז מה אמרנו? אמרנו שהכל מושלם, בגלל שהכל מושלם, לכן עכשיו, גם להגיד, זה לא מושלם, ואני רוצה לשנות את זה, גם זה מושלם. עכשיו, אבל יש גם את ההיפוך. זאת אומרת, נקודת מבט אחת אומרת, וזה בדיוק, זה כאילו שיא הקצה, כאילו זה הכי קיצון, וזה שני ההפכים. כי, מה אני אומר? אני אומר, מהצד ש... אני נגיד חושב שהכל שווה, אז אין לי במה לעזור בשום דבר בעולם, בשום הקשר, וגם לא צריך. אבל מצד שני, אם אנחנו מסתכלים על הפרספקטיבה שלא הכל שווה, אז אם מישהו יכול לעזור זה אני, כי אני היחיד שיכול להביא אותו למקום שחושב שאין במה לעזור. זאת אומרת, שיא העזרה שאתה יכול לעזור לבן אדם, זה להביא אותו למקום שהוא יחווה שאין מה לעזור, למי לעזור ומה לעזור לזה עכשיו. עכשיו, אם אני אהיה רק שם, נגיד, אז אני לא יכול לעזור לך בכלל. אני לא אכפת לי שאני לא עוזר לך, אבל מהצד שלך, זאת אומרת, הוא לא יכול לעזור לי, כי הוא חושב שזה מושלם שאני סובל. לכן, כאילו, אני צריך להגיד, לא, לא, זה רע שזה לא בסדר שהוא סובל, כדי לגרום לך להבין שזה בסדר שאתה סובל. משהו כזה הפוך. מה הבנתם? מה אתם הבנתם? זה ממש שני הקצוות, זה בגלל אותו, זה כאילו ממש שני הקצוות. שכל מצב לא משנה אם זה כך או כך או כך או כך. זה מושלם כמו שהוא. אפילו אם לא מושלם, זה מושלם. ואיזה בעיה זה יוצא במחרות? שפתאום... אם אתה נמצא רק שם, אם אתה נמצא רק שם... אז אתה לא תעזור לאף אחד. כי למה? אוקיי, אז מה ההיפוך שלו? ומה ההיפוך? אתה צריך לשנות את המוח שלך, ולחשוב שכן צריך לעזור. לא, מתוך זה שזה מושלם, זה גם מושלם לחשוב. שזה לא מושלם. שזה לא מושלם, ולרצות לשנות את זה, לגרום לו לחשוב שזה מושלם. זה כאילו, זה ממש שיגעון. זה כל העולם הזה זה שיגעון. כי כאילו אתה מצמצם את עצמך כדי לעשות לעצמך טוב. אתה קם בבוקר, אתה אומר, אני רוצה לעשות לעצמי טוב. אתה רוצה לעשות לעצמך טוב בדרך המהירה ביותר? תעצור פה, תגיד, אני לא רוצה לעשות לעצמי טוב, הסתדרת. איך היא הדרך הכי מהר? מה אתה אומר? אתה אומר, אני רוצה מאושר, אתה רוצה דרך הכי מהירה? תגיד, לא רוצה להיות מאושר, זהו, פתרנו. לא, מה פתאום, אני לא רוצה להיות מאושר, מה זה ייתן? אני אתן לך, אגב, אם תהיה מאושר, מה זה ייתן לך? זה אותו דבר, אתה רוצה להיות מאושר. אני יכול להגיד, אני לא רוצה להיות מאושר בשביל להיות מאושר. עוד פעם? אתה יכול להגיד שאתה לא רוצה להיות מאושר. אדם אומר, אני רוצה להיות מאושר. אוקיי, מה אתה צריך כדי להיות מאושר? את זה. לא להיות סובל. לא, שנייה. מה אתה צריך להשיג כדי להיות מאושר? מביא לך רשימה. אוקיי, תשיג את הרשימה הזאת. תהיה מאושר? אומר לך כן. אוקיי, ואז מה יקרה? תמשיך לחפש להיות מאושר? אומר לך לא. אוקיי, זאת אומרת שבסוף תהיה לא מחפש להיות מאושר, נכון? אתה אומר לו, ואם אחרי שתפסיק לחפש להיות מאושר, ייקחו לך את זה, אתה תהיה מאושר? אומר לך, אני אביא את עצמי למצב שגם אם ייקחו לי את זה, גם בלי זה אני אהיה מאושר. אומר לו, אז בסוף אתה רוצה להיות מאושר גם בלי מה שאתה רוצה להשיג, נכון? אז הנה עכשיו. תחשוב שכבר יש עבודה, שכבר הגעת למצב, שאתה מבואס ואתה מאושר. כבר תהיה מאושר עכשיו, לא מוכן להתאמץ. כאילו בסופו של תהליך אתה צריך להגיע למצב של עכשיו, ולהגיד עכשיו אני מאושר עם זה שאני לא מאושר. אז למה אתה צריך להתאמץ על מאושר? תהיה מאושר עכשיו. ומה בן אדם עושה? הוא אומר, לא, מה זה ייתן לך? מה זאת אומרת מה זה ייתן לך? ומה ייתן לך אם תתאמץ? אותו דבר. אבל אתה מתאמץ?
אתה כאילו מצמצם את עצמך, אתה אומר, לא, בשום פנים ואופן אני לא יכול להיות מאושר עכשיו, ועכשיו אני אתאמץ, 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 כדי להגיע למצב שאני צריך להיות מאושר גם עכשיו. הרי כל הרעיון של האושר זה להגיע למצב שאתה יכול להיות מאושר כמו שאתה עכשיו. נכון? אז לכאורה, אם אתה בסוף צריך להגיע למצב שאתה מאושר כפי מה שאתה עכשיו, אז כבר עכשיו אתה לא צריך לנסות להיות מאושר, כי אתה כבר במצב מושלם. כאילו, אם אתה מנסה להתקרב לאושר, אתה בעצם התרחקת מהם. זאת אומרת, אני רוצה להיות מאושר, אני רוצה לעשות לעצמי טוב, בעצם אמרת לך. אם אמרת, אני רוצה לעשות לעצמי טוב, מה עשית? עשית לעצמך לא? כי אמרת, לא טוב לי. אז אתה מצמצם את עצמך, אתה אומר, אני רוצה לעשות לעצמי טוב, כאילו אתה יוצא רע, ואתה אומר, טוב עכשיו, ואיזה טוב אני רוצה לעשות, להגיע למצב שאני לא רוצה לעשות לעצמי טוב. זה שיגעון, אבל ככה עובד כל העולם. כאילו יש את האחדות שמצמצמת את עצמה לאינסוף צמצומים, והם בסוף חוזרים חזרה לנפרדות, והם, וכל מה שהם רוצים זה לחזור חזרה לאחדות. אז בשביל מה? בשביל מה? כאילו, אבל זה כל הרעיון של העולם, שכאילו שיהיה אחדות, שתפסים אותך בנפרדות ועכשיו תחזור אליה חזרה, וזה לא ייתן לך שום דבר יותר מאשר בנקודת ההתחלה. כי האחדות זה השלמות, אתה לא יכול לקבל יותר מהסך הכל. אין אפשרות, לא משנה מה תעשה, אף פעם אתה לא יכול להיות יותר שלם מאשר הדבר הראשון, מאשר הסך הכל, בסדר? עכשיו, אז מה עושים? הסך הכל מפצל, ועכשיו אתה מנסה לחזור, אז מה זה נתן? שום דבר. ולכן, מצד אחד, יש פה שני צדדים למטבע. מצד אחד, העולם הזה הוא העולם הכי אכזרי שיש. לא שיש עולם יותר אכזרי, כן, כן, כל אכזר, כי זה אותו עולם. אבל הרעיון של העולם, המציאות הזאת, זה הדבר הכי אכזרי שיש. אין אכזרי ממנו. אם יש רוע בעולם בדרגות, הרוע האינסופי מתגלה מול עינינו בכל יום מחדש. למה? בוא נגדיר רוע, מה זה רוע? רוע הכי רע זה שאתה רע לעצמך, נכון? ממילא הוא רע לאחרים, אבל הוא כל כך רע שהוא רע לעצמו, נכון? בעיקרון. אם היינו צריכים לדרג שני אנשים רעים, אחד מרביץ לאחרים, אחד מרביץ לעצמו, היינו אומרים למי יותר רע? מי עושה יותר רע? זה שפוגע בעצמו, נכון? לא, בהיגיון, תחשבי, נסביר לך למה. כי האהבה אמורה להיות כלפי עצמך, אז אומרים גם את עצמו הוא לא אוהב. מילא הוא לפחות רע לאחרים, אבל לפחות על עצמו הוא אוהב, לפחות יש לו קצת אהבה בלב, אבל אם זה כל כך שונא שגם את עצמו הוא שונא. זאת אומרת, הרוע הכי גדול זה כשהוא כלפי עצמך. עכשיו בוא נחדד רוע נוסף. מה, בדרגות הרוע יש רוע בלי תועלת. ואם הוא לפחות פשע של התועלת, אבל הוא פשע בלי תועלת. עכשיו, יש רוע יותר גדול. מה רוע יותר גדול? שאתה אומר, טוב, לפחות הוא רצה להיות, לפחות, נכון שהוא פשע בלי תועלת, אבל לפחות הוא עשה את זה כי הוא רצה, הכריחו אותו. אבל שיא הרוע זה שבבחירה חופשית מלאה, אוקיי, שיא הרוע, זה שבבחירה חופשית מלאה, אתה יכול להגיד שזה שיא הרוע, שזה שיא הטיפשות, ותכף נסביר למה זה שיא הטוב ושיא החוכמה. יש גם את ההיפוך הזה, תמיד.